לצערי, אני לבד. רצית לעשות את זה לבד. בוא נסבול ביחד. ואם לא, כאילו, שוב, היא סיימה לבדוק, היא אמרה שיש לה איזה פער אחד פתוח, כאילו שהיא מחכה לשמוע. מקסימום אמר פה נשלח לסייב חתימות עם הערה שהדבר הזה ספציפית זה ברור, ושיש קשור שמגיעים אליו, כאילו, הכל טוב. ככה או ככה. לא, לא, זה משהו אחד כזה שזה צלחה. סבבה, בסדר, לא, אני אנסה להתקדם עם זה היום. זה לרותם. אני להיות ברמנית בשלב. יודעת בסדר, אני להיות ברמנית. אני עצמם היו שלוקים בחסר, כאילו, כל היה כזה סופר ודחת השם הזה, אז פתאום אני כזה אז כזה, את יודעת, יש פרק של טאגים, והיו שם רק שני אופציות. דברים כאלה, צריך להביא קצת. כמו שלא היה מבחן שיגור, שהיה לך שתיקה, ובכלל זה אבל זה שוגות. כן, אבל נראה לי שבכל מקרה... עושה לבוא? He's not going there. I could have really good conversation with Shahar about